קליניקה. היום הגיע הזמן לדבר על חליפות. קצת גשם בחוץ, המים ירדו ל-25 מעלות, עדיין לא מוצדק לשים חליפה ארוכה, אבל אנחנו פה לעשות הדרכה משולבת גם איך שמים חליפה ומורידים אותה ושומרים עליה, וגם נדבר על סוגי ניופרין, מה זה ניופרין יפני ומה זה אייסורס. קודם כל נדבר על איך שמים חליפה, וזה נוגע לכל המותגים. חשוב מאוד לשים חליפה ולהוריד חליפה בצורה הנכונה, רק כדי לשמור על אורך החיים שלה. למה אני מתכוון? כשאתה לובש חליפה, אתה בדרך כלל לא שומר עליה לאורך זמן, כי אתה מותח אותה יותר מדי בכל מיני מקומות. קודם כל צריך לקפל אותה בדרך שקיפלתי אותה, חצי גוף החוצה, כדי להיכנס בקלות אפשר דרך הרגליים ולא למתוח ישר את אזור החזה. בגלל כל החליפות הזיפרלס החדשות, אזור החזה נמתח כל הזמן, ולכן הוא לא יכול להישמר לאורך זמן. הכי נכון, אם אפשר, ללבוש את החליפה בישיבה. אם לא, צריך למצוא את הפתרון, אבל זו הדרך הנכונה לשים חליפה. חצי גוף מקופל, ואז מושכים אותה למעלה. משרים אותה לכיוון הגוף, מרימים עד למעלה. חשוב מאוד עם כל החליפות החדשות והמודרניות, לא לגעת עם ציפורניים וכל מיני כאלה, בגלל שאפשר לשרוט את החליפות ולעשות קרעים באופן קריטי ולהרוס את החליפה. אז עכשיו נכנסתי דרך חלק הגמיש, וזה החלק היותר קשיח, איפה שהזיפר, והנה אנחנו בפנים. חשוב מאוד להרים את החליפה למקום הנכון כדי שזה יתלבש בקלות והיא תישב באופן מושלם, אחרת מרגישים כל הזמן אי נוחות מציקה כזאת במים. אז הנה, עכשיו אנחנו בפנים, החליפה יושבת באופן מושלם. עכשיו אנחנו נדבר על ההבדל בין סוגי ניופרין שונים. עכשיו לבשנו את החליפה, נגיד שאנחנו עכשיו אחרי סשן, נדיר צינורות, ספיטים, מושלם, לא זה לא המקרה אבל לא משנה, ואנחנו רוצים להוריד את החליפה, תמיד ממליץ לשים איזה משטח החלפה, יש לכל מיני מותגים, יש גם קריצ'רס, ואתם עומדים על המשטח או לא על המשטח, לא משנה מה, מורידים את הזיפר הקדמי או האחורי, מה שיש לכם, בעדינות מושכים את החלק הזה ויוצאים החוצה, יוצאים שוב מהחלק הגמיש יותר, מורידים כאן שלב אחד ואז שלב שני. אחד, שתיים, החליפה קופצת החוצה. להשתדל לצאת מהחליפות כמה שיותר בעדינות, וזה חשוב רק כדי לשמור על אורך החיים של החליפות. עכשיו אנחנו מתפנקים, אנחנו מחוץ למים, חורף, רוח, גשמים, יש לנו את הפונצ'ו המפנק הזה של קריצ'רס שמקל עלינו. ועכשיו שוב, מורידים את החליפה, אם אפשר לשבת יושבים, אם לא אז לא יושבים, אבל הכי חשוב החלק של היציאה, לא למשוך מהרגליים, להוריד בעדינות ולא למשוך את כל האזור הזה, לא לתת לרגליים לעזור אחת לשנייה כמו שעושים באופן רגיל, כי זה פשוט עושה אוברסטרצ'ינג לחליפה ומעייף אותה. חליפה שהתנהגו אליה ככה לא תחזיק יותר, היא לא תחזיק יותר מדי זמן. ועכשיו זה הזמן לדבר על ניופרין. ההיסטוריה וכל המותגים שאנחנו מכירים וגלשנו עליהם עד היום עשויים מנפט. נפט מייצר ניופרין שהוא 70% אטום למים. בגלל זה עושים כל מיני מניפולציות, תוספות, פרוות, הפרדות, וזה מכביד על החליפה וגורם לגולש במים להתעייף הרבה יותר מהר. מה קורה פה? יש לנו 100% ניופרין יממוטו. זה ניופרין שעשוי מאבן גיר, באנגלית לימסטון, והוא מייצר בד, גומי, ניופרין, שהוא 98% אטום למים. מה זה אומר? אחד, הבד יותר דחוס, הוא משמעותית יותר קל, כי אין פה שום תוספות לחליפה. זאת חליפה תפורה ומודבקת, ואין בה שום תוספים באזור החזה והפרדות למיניהם. והמשמעות העיקרית שאתה יכול לגלוש עם חליפה דקה יותר במים קרים יותר, בגלל זה ממליצים חליפות ניופרין יפני לגלוש דקות יותר.
בגלל שהן משמעותית יותר קלות, עד חצי קילו בחליפות מסוימות, אתה מתעייף הרבה פחות במים, והן מתייבשות הרבה יותר מהר. ובאופן כללי, מה שהכי חשוב לדעתי גם, נושא של ההשקעה, אלה חליפות יקרות. כמו כל חליפה, כל החליפות הן במחירים יחסית יקרים בשוק. הזיכרון, מה זה זיכרון? כמות הפעמים שהגומי יחזור למקום. אנשים מניחים שהחליפה, בגלל שהניופרין יותר דחוס, תהיה קצת פחות גמישה, אבל זה לא נכון, כי המתיחה היא פשוט מדהימה. הרעיון הוא שזה חוזר יותר בעוצמה אחורה, וככה זה שומר על עצמו לא זמן. הטייפים האלה מאוד איכותיים, לא מתפרקים מהר, והניופרין עצמו פשוט נורא דחוס וחלק, שהתחושה על זה על הגוף היא משהו אחר לחלוטין, וזה מה שאני אומר לאנשים כל הזמן, אתה לא צריך להיכנס עם זה למים, אתה רק צריך למדוד אותה כדי להבין את ההבדל בין כל מה שקיים, לעומת הניופרין הזה, וכנראה שהיפנים יודעים מה הם עושים. שורה התחתונה היא שזאת חליפה משמעותית יותר טובה ממה שגלשנו, מה שהשתמשנו בו, והיא ירוקה, היא עשויה מגז טבעי. יש לזה גם חשיבות מסוימת בימים מודרניים שכאלה שאנחנו מכלים כל דבר טוב, אז אני חושב שזה שווה את ההשקעה, כל גולה שיהיה מחבר.